ערב טוב לכולם, שמי אורן ארמן וברוכים הבאים למפגש הרביעי בסדרה שלנו מדברים על מדע במאה ה-21. במשלחת החפירה של דונלד ג'ונסון באתיופיה, לא הרחק מנהר הערווש, בחבל עפר, הקשיבו הרבה מאוד לביטלס. זה היה הסתיו של 1974 והרבה מאוד אנשים בעולם אז הקשיבו לביטלס אלא שמעטים חוו את מה שג'והנסון עמד לחוות. בבוקר של ה-24 בנובמבר, הוא ותלמיד המחקר שלו, תום גריי, החליטו לעבור שוב בשלוחה מסוימת. לשלוחה הזאת קראו מיקום 162, בחיפוש אחר מאובנים של עצמות הומונינים מתוך אינסטינקט, שהוא לא ידע ממש להסביר אותו יותר מאוחר, ג'והנסון פנה לתחתית ערוץ שאנשי משלחת אחרים כבר עברו עליו לפחות פעמיים וכשהוא בא לצאת ממנו אחרי שהוא לא מצא שום דבר, שום דבר לפתע קלטו עיניו מאובן של מרפק מבצבץ מהשלוחה לידו הוא ראה פרגמנט קטן של האחוריים של גולגולת וכמטר משם עצם ירך בתוך דקות הוא והסטודנט זיהו חוליות חלק מאגן צלעות וכמה חתיכות של לסת בצהריים של אותו היום הם חזרו למקום עם יתר חברי המשלחת כדי לסמן אותו כמו שצריך ובערב בעודם חוגגים במחנה הם החליטו על שם. אמנם לא היה ברור עדיין כפי שהתבהר בשלושת השבועות הבאים שכל העצמות באות מנקבה צעירה אחת בת שלוש פסיק שתיים מיליון שנים דומה מאוד לשימפנזה מהלכת על שתיים גובהה בערך מטר ועשרה ומשקלה בערך עשרים ותשע קילוגרם נתון מדהים של בערך ארבעים אחוז מסך השלד אמנם המקומיים יציעו לקרוא לה בשם דינקי שש שהפירוש של השם הזה זה את נפלאה אבל באותו לילה של עשרים ורביעי בנובמבר 1974 מקשיבים ללא הרף ברדיו טייפ לביטלס ג'והנסון וחבריו החליטו לקרוא למאובן AL288-1 בשם לוסי בגלל שהשיר לוסי in the sky with diamonds לא הפסיק להתנגן בחוזקה במחנה השם דבק ולוסי הפכה לחלק מההיסטוריה של כולנו לימים יישאל ג'והנסון על, על חשיבותה של לוסי ובכן הוא ענה המסר הגדול שמביאה עימה לוסי הוא שהאבולוציה של האדם היא עובדה שלא ניתנת לערעור היא משדרת את המסר הזה בקול רם וברור שכולנו מאוחדים על ידי העבר שלנו שיש לנו היסטוריה משותפת וגם עם השוני בינינו רב שהמקורות שלנו מובילים כולם לכור ההיתוך שהוא אפריקה היא אומרת לנו כולכם בניי ובנותיי כולכם הילדים של אפריקה עד התגלית של לוסי ניתן היה להחזיק פחות או יותר את כל הממצאים ההומוניניים בני שלוש מיליון שנים ומעלה בכף יד אחת והנה לוסי פתחה לפתע לרווחת דלת לעבר הרחוק המין שהיא הייתה הנציגה שלו האוסטרולופיתקוס הפרנזיס ממש גרם למהפכה בהבנה שלנו את עצמנו בראש ובראשונה הסתבר שהליכה זקופה על שניים עתיקה בהרבה ממאפיינים שראינו בהם עד לאותו רגע אנושיים כמו מוח גדול וכמו יצירה של כלים. דונלד ג'ורנסון הביא את השלד מאתיופיה למוזיאון הטבע בקליבלנד שם הוא חקר אותו ביחד עם הצוות שלו. אחד מאנשי הצוות היה יואל רק, חוקר ישראלי צעיר שהתעניין במיוחד בפנים של לוסי או יותר נכון בממצאים המועטים שנמצאו של הפנים שלה. יואל בן לניצולי שואה נולד בברלין במחנה הכורים ומגיל צעיר מאוד נמשך למאובנים ולדינוזאורים אלא כשה, כשהוא ניגש ללימוד, ל, לימים ללמוד באוניברסיטה העברית לא היה בה עדיין תחום כזה אנתרופולוגיה, אז הוא עבר לברקלי בקליפורניה כדי ללמוד ממספר חוקרים דגולים ש, שרי וושבורן, טים קלארק והמנטור החשוב מביניהם קלארק האוול זה האחרון שלח את יואל במהלך הדוקטורט לעבוד עם ג'ואנסון בקליבלנד אנחנו נחזור עוד רגע ליואל אבל קודם כל מה קרה בינתיים בשנים שלאחר התגלית אז מסתבר שקרה הרבה מאוד אנחנו גילינו שהליכה על שניים חוזרת אחורה בזמן כמעט כפול מגילה של לוסי אנחנו גילינו שמין מעט יותר קדום מזה של לוסי שנקרא אוסטרלופיתקוס אנמנזיס חי לפחות כמאה אלף שנים בחפיפה עם לוסי, ששינויים באקלים הפכו את מזרח אפריקה לקרירה ולצחיחה יותר, מקטינים את הקרקע המיוערת שאבות אבותינו קראו לה בית, אנחנו יודעים גם לומר היום שלוסי והמין של האפרנזיס כלל לא היו אבותינו כי אם בני דודים שנכחדו לפני בערך שני מיליון שנים והיו גם תגליות אחרות בעשורים האחר... האחר... האחרונים לא פחות דרמטיים מין הנשיא באי פלורנס שבאינדונזיה שהגובה שלו הוא בערך כמו הגובה של לוסי ויש המכנים אותו ההוביט שחי כנראה עד לפני כשמונים אלף שנים בהתחלה חשבו שהוא חי עד לפני 12 אלף שנים אבל המספר הזה קצת עלה וגם הניאנדרטלים שרבים ראו בהם במשך שנים חוליה חסרה באבולוציה קרי אבותינו הישירים הם הסתברו כבני מין נכחד שלמרות זאת חי בסמוך אלינו באירופה עד לפני זמן לא רב בערך שלושים אלף שנים והותיר בנו גם את חותמו הגנטי בכולנו כל מי שיושב פה אלא אם כן נולדתם באפריקה מבלי שהזכרתי בכלל את ארביפיתקוס, סהלונטרופוס, הביליס, רובוסטוס, בויזיאי, ארגסטר, נלדי, היידיל ורבים אחרים ברור היום יותר מתמיד שהעץ של השושלת שלנו דומה יותר לשיח אבות עם ענפים רבים וחפיפות משמעותיות בזמן. היום מתמטיקאים, גנטיקאים, אנתרופולוגים, אנטומים וארכיאולוגים עובדים ביחד כדי לפענח את ההיסטוריה של השושלת שלנו ונשאלת השאלה מה גרם לכך שדווקא אנחנו הומו ספיאנס ולא אחרים יושבים פה הערב בבן ליר? אז בחזרה לחברי יואל פרופסור יואל רק חבר האקדמיה הישראלית למדעים ופאלאו אנטומיסט בעל שם עולמי יש לנו הכבוד הערב לפגוש אותו ולשמוע מיד ראשונה את הסיפור שלו כי בערך, כי בערך עשור אחרי שהוא ישב במוזיאון בקליבלנד וחקר את הפנים של לוסי יואל מצא את עצמו באפריקה, שוב באתיופיה, מחפש את הגולגולת החמקנית של אוסטרולופיתא כוסה פרנזיס, הוא לא חלם, או אולי הוא כן חלם, הוא יספר לנו, שהוא יהיה זה שיגלה את התגלית הגדולה, זו שנקראת AL444 שתופיע בעמוד הראשון של הניו יורק טיימס ובתמונת השער של נייצ'ר, והיא דרמטית לא פחות מהתגלית של ג'והנסן מ-1974, למעשה יהיה זה יואל שנים לאחר מכן במחקר שפורסם ב-2007 שיטען שלוסי איננה כלל מימותינו הישירים אלא הוא מונין מענף צדדי שהתפתח במקביל לענף שלנו וזאת כנגד כל מה שהיה מוסכם על קהילת החוקרים כולל ג'והנסן יש סיפור מפורסם על אפלטון שהגדיר את האדם כמהלך על שניים ללא נוצות ניגש אליו דיוגינס עם תרנגול מרות ואמרנו הנה האדם שלך ומיד אפלטון שינה את ההגדרה שלו למהלך על שניים ללא נוצות עם ציפורניים רחבות אחריו יציעו רבים הצעות משלהם החיה הפוליטית החיה המצחקת החיה היוצרת הכלים החיה הדתית החיה המבשלת וגם החיה היחידה עסוקה במה שהופך אותה לייחודית רבות מההגדרות יוכחו כבעייתיות, קיימים בטבע יצור כלים ופוליטיקה וצחוק וכנראה אפילו גם צורות של פולחן בלעדינו. אז מה הופך אותנו לבני אדם? הערב אנחנו נשמע מפרופסור ראק על התגלית האדירה של הגולגולת הכמעט שלמה הראשונה של אוסטרו הפרנזוס, לאחר ההרצאה שלו נתיישב כמנהגנו כאן על הבמה כדי להמשיך את הדיון ולשאול למשל אלו, אלו טכנולוגיות ושיטות חדשות מתפתחות היום בחקר האבולוציה של האדם ומה הן מסוגלות לעשות, ש, ש, מה הן מאפשרות לנו לעשות שלא יכולנו לעשות לפני חמישים שנה או לפני עשרים שנה? עוד שאלה שאולי נשאל זה מה ייחודי באבולוציה של האדם ומה בכלל לא ייחודי אצלנו איך מחקר מדעי ודעות קדומות מתערבבים זה בזה בחקר האבולוציה הספציפי ואולי גם נשמע את דעתו של יואל לגבי השאלה מה הופך אותנו לבני ולבנות אדם אז אני רוצה להזמין בבקשה את פרופסור יואל רק לבמה טוב תודה רבה על ההזמנה ותודה רבה ל-kind word לוסי, אני הולך לדבר על לוסי ועל מה שאנחנו יודעים קדם לה, אבל מאחר וזה שם אני תמיד נזהר ומספר את הסיפור שקרה לי בתור, בתור סטודנט צעיר בברקלי נתבקשתי על ידי פרופסור קלארק האו, אז עוד אהבו אותנו שם, שאני אתן הרצאה לקהל הרחב על מאובן שנמצא בארץ ואני בחרתי לדבר על מאובן חשוב מאוד הוא נקרא איש הגליל נמצא ב-1925 וההרצאה כפי שאמרתי הייתה פתוחה לקהל הרחב באנגלית קראו לזה the Galilee man and its significance ולחרדתי הגדולה הסטודנט צעיר אני רואה שיש שם יותר מדי נזירים ונזירות שהגיעו להרצאה <laughs> הסתבר שבאו לשמוע על גלילי מן אחר מאז מאז אותה טראומה אני תמיד מקפיד ופותח את הרצאותיי בזה שאני אומר אני מדבר על גולגלות ועל מאובנים עם כל זה אני פונה גם הרבה מאוד מההרצאות שלי אני מתחיל עם הדמות הססגונית הזאת זה לא דרווין אחד מגדולי תומכיו של דרווין היה ביולוג ידוע מאוד ביבשת באירופה ועצם התמיכה שהייתה לו או עצם ה, ה, המחשבה החיובית שהייתה לו לגבי אבולוציה עזרה מאוד לאבולוציה בראשית דרכה. האיש הוא ארנסט הקל גרמני והוא נקט בצער, בצעד חסר תקדים הוא בעצם נתן שם לייצור עוד לפני שמצאו אותו והיצור הזה הוא קרא לו בשם ביולוגי פורמלי הוא קרא לזה פיתקאנטרופוס, כלומר פיתקוס זה קוף, אנטרופוס זה אדם, קוף אדם, הוא נתן גם את השם, זה היה השם הג'נרי, נתן גם את שם המין, באופן, זה דבר שבאמת לא, לא קרה לפני כן, אלא אם כן מדובר על ספנים שראו כל מיני חיות נוראיות בים או במסעות במדבר והכל קיבל שמות. אדם, אדם במדע עוד לא קרה כזה דבר. וכשאנחנו מנסים לעמוד על צעדו הכל כך מיוחד אנחנו רואים שבעצם בין אם הוא עשה את זה במודע ובין אם הוא עשה את זה אה, באינטואיציה מה שהוא עשה הוא עשה בעצם אה, אה, פרדיקציה. אני רק אפעיל לי כאן את הטיימר שנדע בדיוק כמה זמן יש לי אה, הוא עשה בעצם פרדיקציה ולמה הדבר הזה כל כך חשוב כי בתיאוריות מדעיות אתה חייב לעשות פרדיקציה אתה חייב לעשות חיזוי רק זה מה, שמה, מה שבעצם מכתיר את התיאוריה לא, לא סתם סיפור אלא משהו שאפשר לבחון אותו אפשר ללכת ולהעמיד אותו במבחן ובכן זה מה שהוא עשה אנחנו לא רק שהוא לא רק שהוא נתן שם הוא אפילו גייס את אחד מציירי התקופה והדריך אותו לצייר את פיתה קאנטרופוס אנחנו רואים כאן את ציור ההיסטורי הזה ציור שהרבה שנים אני מדבר עליו ואני רוצה להסב את תשומת ליבכם לכמה דברים שכמובן תצטיידו איתם לקראת המשך ההרצאה אז הדבר הראשון אנחנו רואים הג'נטלמן הזה שהוא בקושי עומד זקוף הוא צריך להישען בשביל לעמוד זקוף הדבר השני זה על סטות בולטות מאוד קדימה, המצח נסוג אחורני והדבר החשוב לא פחות זה שאם ניקח את אורך הידיים ואורך הרגליים נראה שהידיים והרגליים באותו אורך. זה כמובן הד לוויכוח שהתקיים אז ושהיה מקובל על כולם הוויכוח לפחות מה קרה באבולוציה מאחר וכולנו יודעים כולם אז כבר ידעו שהאדם ידיו קצרות לעומת רגליו רגליו ארוכות לעומת ידיו ואצל הצ'ימפנזיז זה להפך היה ויכוח גדול מה קרה בעצם אם אכן האבולוציה קרתה מה בעצם קרה פה האם התארכו, התארכו הרגליים התקצרו הידיים כל הדברים האלה הד לוויכוח הזה אנחנו רואים בפרופורציות האלה ואנחנו נגיע בהמשך לדבר עליהן הגברת הזאת תמיד אומר לסטודנטים שלי שהם כולם צעירים שמשום מה היא מזכירה את ברז'יט ברדו אבל אף אחד מהם לא יודע מי זאת בכל אופן מה שאני רוצה להסב את תשומת ליבכם זה לעובדה שכף הרגל מצוירת ככף ככף היד שלנו, כלומר הבוהן בעצם חוגג משאר האצבעות לכיוון קו האמצע. זה דבר מאוד חשוב ועם כל האינפורמציה הזאת אנחנו נמשיך את הרצאתנו, אני רק רוצה להגיד לכם שנים אני מדבר על הדמות הזאת, על הציור המפורסם של הקל ולפני שנתיים הוזמנתי הזד... ללייפציק למקס פלנק לתת הרצאה אמרתי אני בא רק בתנאי אחד אם לוקחים אותי לבית של הקל ובאמת זה מה שזה חדר ויינה לא ויינה אלא יינה זה חדר העבודה שלו and low and behold שימו לב תלוי הציור הפנטסטי הזה ואני מאוד מאוד מתרגש לראות את זה בפעם הראשונה דרך אגב גרמנים, גר, גרמנים אפילו נתנו לי להחזיק ביד את הגולגולת של הקל, היא שמורה שמה באחת המגירות. ובכן אם אכן דרווין צודק, כלומר אם אנחנו והצ'ימפנזים מוצאנו מאז קדום משותף כפי שטוענת התיאוריה, אזי לשון הפרדיקציה ככל שאנחנו נרד יותר ויותר עמוק בשכבות, ככל שאנחנו נרד אה, עמוק אה, בהיסטוריה אנחנו אמורים, אם דרווין צודק, אנחנו אמורים לראות ששתי הצורות המודרניות האלה מוותרות אט אט על חזותן המודרנית ומתכנסים לאב קדום משותף שהוא איזה מין קוף אדם אה, לא ברור, ודאי לא היה ברור בזמן שהציור שהקל הדריך אה, אה, בזמן הזה ברור, ברור שהוא לא היה ידוע ובכן הצ'ימפנזי הוא הקרוב אלינו מבין כל היצורים ואת זה בעצם מי שפתר לנו את הבעיה הזאת זה היו הגנטיקאים והגנטיקאים עשו את זה בזכות אין סוף תכונות שעומדות לרשותם באנליזות שלהם אנחנו האנטומיסטים אני מודה ומתוודה אני, על אונייה של הדיסציפלינה שלי אני מעיד לא היינו מסוגלים לדעת מי יותר קרוב מבין כל הקופים הגדולים מי יותר קרוב אלינו מי יותר רחוק למעשה אני צריך להתרחק למעשה למעשה האנטומיסטים ראו את כל קופי העל כקבוצה אחת ואת האדם כקבוצה שונה. היום הגנטיקאים הם אלה שמלמדים אותנו שאנחנו והצ'ימפנזים יש לנו אב קדום משותף הרבה יותר למטה יש אב קדום משותף נוסף לנו ולגורילות ול וככה הלאה והלאה והלאה. כלומר ההיררכיה היא כאן מדורגת אני הייתי יכול לשעמם אתכם עד מוות להראות לכם את השרשרות שלושה וחצי מיליון חרוזים ומראה לכם במה הם שונים ובמה הם דומים בחרתי כאן שלוש ארבע תמונות בשביל בעצם לשכנע אתכם כמה אנחנו דומים הצ'ימפנזי הומו ספיאנס חברים טובים מסטוני ברוק המקום היחיד שעדיין יש שם צ'ימפנזים שמקורם בטבע ו... הצ'ימפנזי בניגוד לכל מה שאנחנו ראינו בסרטים ובניגוד לכל מה שאנחנו שמענו הוא לא חמוד בכלל הוא יצור אגרסיבי הוא יצור אה, קשה to predict מה, מה הוא אה, הולך לעשות והוא גם מאוד מאוד חזר אז הם סיפרו לי שהם נתנו לו הרבה וליום לפני, לפני שלקחו את התמונה הזאת וממבט עיניהם אני חושב גם הם לקחו קצת value <laughs> הוא הקרוב אלינו מבין כולם אני אראה לכם כמה תמונות במקום לשעמם אתכם למוות הנה יש לי כאן תמונה של אימא צ'ימפנזי ואתם רואים את האנושיות הפנטסטית שבה היא מחזיקה את, ה... את הוולד הנולד ואתם... ואני רוצה גם להסב את תשומת ליבכם שימו לב שאורך כף היד שלה הוא כמעט כאורך הבייבי שלה הדבר הנוסף הנה יש והתמונה היא כל כך אנושית יש לנו כאן זאת הבת שלי והנכד בדיוק אותו הדבר אולי קצת יותר אנושית והתמונה האחרונה בשביל לשכנע אתכם כי באמת אנחנו כל כך קרובים לצ'ימפנזים זה תמונה של לקוחה מ-National Geographic ומה שאנחנו רואים כאן זו, זו בעצם מכלאה שנועדה להגן בגבון נועדה, נועדה להגן על הצ'ימפנזים מפני טרף ו, וציידים אחת, מחבורות, מחבורות, אחת מחברות החבורה נפטרה היא מוצאת החוצה על ידי מריצה ומה שאני מבקש להסב את תשומת לבכם זה שימו לב לפרצופים של כל חבריה אנחנו רואים כאן לוויה אנושית הפחד, התדהמה, השאלה, הבלבול, כל הדברים האלה אנחנו רואים על הפנים של החברים שלה. כזה דבר לא נראה לא עם הגורילה, לא עם האורנגוטנק ולא עם שאר היצורים שבשרשרת. ובכן לא רק שהגנטיקאים נתנו לנו את העץ העץ הזה העץ הפילוגנטי המאוד פשוט אלא שהם הם שמו לב לעובדה מאוד מעניינת הם שמו לב שחלקים מסוימים ב-DNA הם בעצם מתקתקים בקצב אחיד אני לא יכול להעריך כאן ולדבר על זה זה היה הדברים קרו בזמן שהייתי בברקלי וזה היו כל הדברים היו באמת פצצות אטום מבחינת מה שחשבתי והנה מסתבר שאם מאפסים את ה-DNA ואת השעון ש, שמעיד בעצם על הזמן שעבר מהרגע ששני היצורים האלה או אחרים התפצלו להם, התברר שהגיל שהוצא אז חמישה וחצי מיליון שנה. אנחנו שיננו כסטודנטים נאמנים שיננו את מה שהמורים אמרו לנו ואנחנו ידענו שהפיצול הזה הוא בעצם לפני עשרים וחמש אלף שנה והנה טפוף יש לנו הפתעה לא רגילה ברור שזמן עומד מאחורי אה, מידת השוני או הדמיון ככל שעובר יותר ויותר זמן כמובן הדיפרנציאציה הולכת וגדלה ומי שמאפשר לנו בצורה כמותית לתאר את הדברים זה באמת ה-DNA ש... שלא כמו אנטומיה הוא דיגיטלי כלומר אין שם אפשר צריך לספור זה הכל אני לא יודע כמה מכם יופתעו אבל גם אנחנו ולנו ול... ולאבוקדו היה אף קדום משותף מי שאוהב אננס גם לאננס ו... ואינטואיטיבית כל אחד יכול להבין שהאב המשותף הזה, ההבדל הוא כל כך גדול, שהאב המשותף הזה חי לפני מיליונים רבים של שנים. כולם היו מודעים לכך כולל דרווין אבל לא היו האמצעים לתאר את הדברים. ובכן אני רוצה לקחת אתכם למסע לאורכו של קו ההתפתחות הזאת בתקווה שנגיע בסופו של דבר לאב הקדום המשותף לשני הענפים האלה אז רק בשביל שנצטייד בידע המינימלי אנחנו רואים כאן באדום את גולגולת האדם אנחנו רואים בירוק את גולגולת הצ'ימפנזי הדבר הראשון שזועק לשמיים כמובן זה ההבדל העצום בין נפח המוח נפח המוח שלנו הוא כל כך גדול שהמצח בעצם לא רק שהוא זקוף כי המוח דחף אותו אלא אלא שהוא גם ממוקם מעל פתחי ארובות העיניים אצל הצ'ימפנזי אנחנו לא רואים מצח בכלל או, או מצח שהוא נטוי לגמרי אבל לעומת זאת אנחנו רואים כאן את מידת הבליטה של הלסתות וכאן אני רוצה רק לציין את העובדה שאנחנו כל ההיסטוריה שלנו בעצם זה עלייה בנפח המוח והתכווצותה של מערכת אליסה ואולי שני הדברים קשורים אחד בשני לא אולי כמעט בטוח ובהזדמנות אחרת אני אספר על זה אבל מה שנותר מההתכווצות הזאת אצלנו אצל כל אחד מאיתנו זה סנטר בולט ואף גרמי בולט כי כל מה, שקרא, כל מה שהיה בין שני המבנים האלה בעצם שקע אל תוך חלל הגונגולש עם הרקע הזה אני רוצה להכיר לכם גולגול את האדם עם כל מה שדיברתי עליו ואנחנו ממשיכים מתחילים את המסע שלנו למטה דווקא ישראל משחקת תפקיד חשוב מאוד בתיעוד החלק המאוחר ביותר של רקורד המאובנים ויש לה כאן אנשי הכרמל כאן מדובר ביצורים שגילם מיל... 130 אלף שנה 120 אלף שנה אנחנו ממשיכים לרדת וכאן המערה הנפלאה הזאת עם, עם הכנרת ברקע זה, זה המוצא של ואדי עמוד המערה הזאת כפי שכבר ציינתי נחפרה ב-1925 והגולגולת שנתגלתה בה זה איש הגליל כן אה, אה, לא שמורה דייה אלא רק יש לנו את, את המצח וחלק מהפנים אבל די באלמנטים האלה בשביל לראות כיצד המצח בעצם לא כל כך זקוף כמו שאצלנו ולה... ולהיווכח שהמצח לא נדחף קדימה ומשום כך יש לנו כאן את רכסי גבות העיניים המאוד בולטים איש הכרמל גילו 350 אלף שנה ואנחנו ממשיכים לרדת יש לנו כאן גולגולת נוספת עתיקה יותר הגולגולת הזאת נתגלתה בגרמניה, היא נקראת הגולגולת משטיינהיים, שימו לב רכסי גבות העיניים, וגילוי ממש שקרה לאחרונה, אני הוזמנתי לגיאורגיה משום הניסיון הרב שיש לי בניקוי של מאובנים, והגולגולת הזאת נמצאה באתר מופלא, אין לי את הזמן להיכנס ולהרחיב את הדיבור, אבל הגולגולת הזאת אחרי שהוצאנו אותה שימו לב אני מחזיק אותה כאן ביד שימו לב רכשי גבות העיניים והמצח כמעט ולא ניכר הגולגולת הזאת הנה אני כאן משווה אותה לגולגלות אחרות כמובן בגרוזיה או גיאורגיה משני צידיי עומדים פקחים של רשות העתיקות שחס ושלום אני לא אפגע באוצר הזה זה גורם לידיים לרעוד אבל בסופו של דבר אחרי שניקיתי כאן את הכל ושחזרתי קטע קטן של הלסת אתם יכולים לראות גולגולת כלילת שלמות ממש זו גולגולת שגילה מיליון שמונה מאות אלף שנה נפח המוח שלה הוא קטנטן ועוד תמונה אחת ואם נתפנה לדברים פורמליים אז הנה הגולגולת באפור הכהה והנה הגולגולת של האדם שתי הגולגלות מוצבות על אותו קנה מידה ואפשר לראות יפה מאוד את הקפיצה לאדם בנפח המוח ואת ההתכווצות של מערכת הלעיסה בשיניים ובלסת נהוג מטאפורה מאוד לא מוצלחת זה לתאר את הדברים האלה בסולם כאשר על השלבים שלו עומדים הרבה בני אדם שימו לב שכל מי שתיאר את הדברים כסולם לא דיבר על הרווח שנמצא בין השלבים אלא דיבר על השלבים עצמם אני מוצא את האנלוגיה שאני אוהב להביא זה בעצם סרט סרט אנלוגי מהסרטים הישנים שהיינו הולכים מאחורי בית הקולנוע של השכונה היינו מוצאים את את החגורות האלה והיינו מסתכלים ולא מצליחים לראות שיש הבדל בין תמונה לתמונה והיינו חותכים את זה ואז היינו רואים את ההבדל זה באמת מה שקורה באבולוציה צריך לקחת בחשבון תודה לאל שלא מצאנו את כל המאובנים עדיין אבל באופן כללי צריך תמיד לזכור שהאם מחזיקה ביד ביטה וזאת מחזיקה את נכדתה וזאת את נהילתה וככה הלאה והלאה והלאה כאשר רק בזמן שיש לנו פערים ברקורד אנחנו רואים את ההבדלים דרך אגב העובדה שאנחנו מצליחים ליצור כאן סרט סרט עלילתי אם כי הרבה מאוד מהמסגרות הן עדיין ריקות והסרט מרצד בצורה מאוד אה, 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 קלאמזי, מבולגנת, עדיין יש לנו סרט עלילתי ביד, לזה אנחנו קוראים הקריטריון הפיקטורלי, במילים יותר פשוטות אנחנו מכירים את מה שמשמש אותנו מאוד במדעים ההיסטוריים, זה פרינציפ שבעצם מי שחשב עליו היה היסטוריון אדם בשם יו הול, אני מקווה שאני גם דרווין הכיר אותו יפה מאוד והוא טען שבמדעים ההיסטוריים זה כולל פלאונטולוגיה זה כולל היסטוריה וזה כולל גיאולוגיה וכל הדברים האלה במידה ויש לנו חיצים שמתכנסים שמתכפ... מתכ... לנקודה אחת מכל מיני דיסציפלינות זאת בעצם ההוכחה לכך שיש ממש בסיפור שאנחנו טוענים שאנחנו יודעים עליו גם פה יש לנו קונסיליאנס הדבר הזה נקרא קונסיליאנס אוף אינדקשן כלומר עצם העובדה שכל היישובים האלה לא מתכנסים לנקודה אחת אלא מתכנסים לתוך סרט קוהרנטי זה בעצם ההוכחה לכך שהאבולוציה קרתה אני רוצה עד, עד פה דיברנו על מה, ש, מה שקרה עד הנקודה הזאת שלושה וחצי מיליון שנים זה, זה בעצם מחצית הדרך מבחינה כרונולוגית ומעניין מאוד יהיה כך חשבנו לפני שיצאנו לשדה מעניין מאוד יהיה לראות האם גם היצורים ההומינידים ש, שתפס שאנחנו מצאנו פה האם גם הם במחצית הדרך זה הביא אותנו כמובן ל... לאפריקה, הביא את דון ג'והנסון למצוא את לוסי ולאחר מכן גם אני הצטרפתי לשם ומיד נספר על הדבר הזה. אני רק רוצה להדגיש את העובדה שדרווין עצמו הזהיר אותנו לא להתפתות ולמתוח קו בין האדם לבין הצ'ימפנזי הוא אומר זה קל מאוד בספר שלו הוא אומר קל מאוד למתוח את הקו הזה אבל זה בכלל לא נכון והרבה פעמים בקרב הקהל הרחב יש איזה חכמולוג שקופץ ושואל אותי את השאלה הבלתי נמנעת איך זה יכול להיות שהתפתחנו מהצ'ימפנזי בזמן שהצ'ימפנזי חי היום ובכן אף אחד לא אמר את זה גם אנחנו וגם הצ'ימפנזי מקורנו מאף קדום משותף מסתורי בשלב זה ובכן אני מביא אתכם למה ש... לאזור הנפלא הזה בצפון אתיופיה ממש על, ה... על, ה... על צומת הגבולות שבין אריתריאה, אתיופיה וג'יבוטי, וסומליה גם שם המקום הזה היה בעבר אני אבדוק את השעון שלי המקום הזה היה בעבר קרקעית של אגם מים מתוקים עצום ממדים וכל מי שטבע שם בדרך כזו או אחרת או נסחף לשם עם הנחלים והשיטפונות שקעו, שקעו בתוך קרקעית האגם. אתם יכולים לראות גם דבר מאוד מעניין יש כאן פס לבן שרץ לאורך כל הדרך והפס הלבן הזה הוא בעצם אפר וולקני מאחת ההתפרצויות שהיו שם שגם הוא שקע לתוך האגם הדבר הזה מאוד עוזר לנו משום ש... בעצם כל הרצף הוא כמו הברקוד שאנחנו מכירים בסופרמרקט, כן? כאלה קווים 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 זה אומר לנו איפה אנחנו נמצאים ברקורד. אני מביא את הקו הזה כאן בשביל להגיד לכם שמה שלוסי שמצ... וכל בני מינה הם מתחת לקו הזה. מעל הקו הזה לא מצאנו אף אחד מבני מינה של לוסי אבל כן מצאנו, מצאנו את הכלים של מישהו שעשה אותם אחרי תקופתה של לוסי ואנחנו רואים כאן יפה מאוד כי אתם מסתכלים בתדהמה על האבנים האלה כל אחד אומר בלב יש לי כאלה עשרות בחצר אבל מה שאנחנו רואים כאן זה דבר מאוד מאוד עקרוני ומאוד יפה אנחנו רואים כאן חלוקים שנבחרו על ידי מישהו ומהחלוק הזה הוצזו מספר נתזים ככה שמתקבל כאן בעצם חוד מאוד מאוד חד ואפקטיבי ואתם יכולים לראות את זה פה ופה ופה ועוד הרבה מאוד הרבה מאוד מהאבנים האלה נמצאים מעל הקו הזה מתחת לקו לא מצאנו אף אבן מצאנו את לוסי ובני מינה שהם יותר פרימיטיביים כפי שבאמת צפוי מלוח הזמנים שמאפיין אותם אז הנה אני מראה לכם את, תחילתו, את תחילתם של הגילויים באזור הזה זה תמונות שלקוחות של מה, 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 מהדוקטורט שלי אנחנו רואים כאן גולגולת שמאובן שלושה וחצי מיליון שנים גילה ויצב, במבט מאחור אנחנו מסתכלים על העורף פה ושמתי אותה ליד, לסט, ליד גולגולת של צ'ימפנזי ואנחנו רואים שהדמיון הוא לא ייאמן אנחנו רואים ששתי הגולגלות נפח המוח שלהם הוא בערך 500 סמ"ק נפח המוח שלהם הוא 500 סמ"ק נפח מוח כל כך קטן מביא לכך שבמבט מאחור שתי, הגולגל... שתי הגולגלות יש להם צורה של פעמון הרוחב המקסימלי שלהם הוא קרוב מאוד ל... בסיס, לבסיס הגולגולת לפתחי, לרמת פתחי האוזניים ואפילו אם אנחנו נתקרב ונדקדק בפרטים אנחנו רואים כאן את ה, אנחנו רואים פה את הצלקות של שרירי הלעיסה שמגיעים עד פסגת הגולגולת וגם פה אנחנו רואים את אותו הדבר אז נכון שבהרצאות פחות פורמליות יש תמיד מי שקופץ ומבקש להבין איך זה אולי מצאת, מצאת בסך הכל צ'ימפנזי מאובן, ויש הבדל גדול מאוד בין שתי הגולגולות האלה, אתם יכולים לראות כאן אזור העורף הוא חשוף כולו למבט שלכם מאחור, קשה לראות את זה אבל יש כאן גם חור גדול שנקרא פורמן מגנום, החור הגדול הזה דרכו מתחבר חוט השדרה למוח, הוא פונה לכיוון שלכם ללמדנו שבעצם עמוד השדרה נמשך מהקיר במקביל לקרקע אליכם כי הוא הולך על ארבע. זה לעומת זאת אנחנו רואים שכל אזור העורף דחוק אל מתחת לגולגולת ולא רק זה גם לו לא יש פורה מן מגנום, החור הגדול הזה פונה כלפי מטה. אז הנה לא צריך את השלד כולו בשביל לקבוע שמדובר כאן ביצור שמהלך זקוק. ובאמת אני עוד מאז ימי נעוריי אני משוכנע מדובר כאן בצ'ימפנזים שהולכים סקוף הנה ציור מעשה ידיי אתם יכולים לראות את הרעיון ביסודו הדבר הנוסף שוב פעם שיקופיות עתיקות יומים מהדוקטורט שלי אני ניצלתי את העובדה שהמאובן פה שלושה וחצי מיליון שנים נשבר בדיוק לאורך קו האמצע וניסרתי את הגולגולת של הצ'ימפנזי היום אסור לעשות את זה כבר ואתם שמים לב שכאילו זה לקוח מאותו ייצור השיניים המרכזיות הן ענקיות לאחר מכן יש לנו ירידה בשיניים החותכות בגודלן של השיניים החותכות הניב כאן הוא שבור וגם פה האף כולו כן זה פתח האף פשוט יצור כאילו, כאילו צ'ימפנזי. אני אראה לכם עוד שיקופית אחת, אתם יכולים לראות כאן את הדבר, גם פה, גם פה יש דבר חשוב לשים לב אליו, וזה העובדה שכאן יש לנו רווח בין השיניים החותכות לבין הניב, פה יש את הרווח, אבל הרווח הזה הוא מאוד קטן. הרווח הזה, מה משמעותו? אנחנו רואים שאצל הצ'ימפנזים השיניים במיוחד השיניים הקדמיות משולבות אלו באלו כלומר הם לא על אותו מפלס אצלנו השיניים לא משולבות אלו באלו וזאת הסיבה שאנחנו מצליחים להניע את הלסתות מצד לצד בזמן שהצ'ימפנזי לועס לא מלמעלה למטה כאשר השן העליונה נתקעת כאן ברווח בלסת התחתונה ולהפך פה יש לנו את הרווח והניב הגדול משתבץ בתוך הקשת השיניים העליונה עם כלב והרבה מאוד יצורים אחרים יש להם את הצורה הפרימיטיבית הזאת של מערכת הליסה ואם תיתנו, אל תעשו את זה, אבל אם נותנים לכלב מסטיק אתם רואים שהוא לא מסתדר, הוא לא מצליח בעצם ללעוס אותו אתם שמים לב גם כאן לסנטר ופה הסנטר איננו לגמרי. לא יכולתי שלא לצלם את הפרסומת הזאת ליד האוניברסיטה אז אולי בכשרות זוגלובק לא מבינים אבל הם באמצעות פוטושופ, פוטושופ הם שמו לה ניבים של קרניבור אבל בביולוגיה הם לא מבינים משום שאין מקום מלא, הגברת לא יכלה לסתום את הפה כמו שאומרים <אח> לא יכלה לסגור את הפה ופה יש לנו את המאובן תשימו לב שיש לנו שילוב מסוים אבל השילוב הזה הוא כבר לא פונקציונלי הוא, הוא בבחינת זיכרון לימים גדולים של העבר כמו שאומרים בכנסת ואולי גם סימן למה שהולך להיות בעתיד הלסתות האלה הן באמת לסתות שהן בשלב ביניים בין מה שמאפיין אותנו לבין מה שמאפיין את הצ'ימפנזי למשל, אופ סליחה, דרווין בחלומותיו הוורודים ביותר לא תיאר לעצמו כזה דבר, יש לנו את הניב שלנו, את הניב של הצ'ימפנזי ואת הניב של אוסטרלופיטקוס אפרנסיס, ניב של בני מינה של לוסי, פה בדרך כלל עוצרים אותי ושואלים אותי רגע הרי בתחילת ההרצאה אמרת לא למתוח קו בין הצ'ימפנזי לבין האדם ופה אני מראה לכם משהו שהוא בחצית הדרך הרציונל למה שאני עושה כאן יהיה ברור יותר מאוחר ויש לנו כאן את ידידי משכפר הימים דון ג'ו הנסון דון ג'ו הנסון הפך להיות סלבריטר גוצ'י וכל זה ו... הוא זה שמצא את לוסי כבר שמענו את זה והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב משום שבפעם הראשונה באמצעות השלד של פרט אחד אפשר היה לברר את זה הדברים האלה נעשו מיד בשדה באוהל המעבדה של לוסי, שהטייפ ריקורד שהפייפריקורד ניגן את לוסי עם דה סקי עם דיימונדס אפשר רק בשלד של אינדיבידואל אחד אנחנו יכולים למדוד את אורך היד ואורך הרגל ולתדהמת כולם אורך היד ואורך הרגל שווים באורכם זה דבר שקשה קשה לתאר את, את ההתאהבות להיווכח בזה הנה לוסי במלוא הדרה ואתם בטח מתפלאים למה אני מתלהב מערימת עצמות כל כך עלובה ובכן קודם כל יש לנו את האגן אמנם לא בחלק השני אבל מספיקים חלקים של צד אחד בשביל שיספרו לנו את הסיפור זה, הג... זה הגנה או הגנו של מהלך על שתיים זה ברור שימו לב גם שהברך מתכנסת לכיוון קו האמצע גם סממן מובהק של הליכה על שתיים ויש עוד הרבה סימנים אחרים למרבה המזל במקום שחסרה עצם היא נמצאת בצד השני היא חסרה פה, היא נמצאת ככה, ובסך הכל יש לנו שישים אחוז מהשלד כולו אם אנחנו לוקחים את השחזורים והנה להראות לכם את השחזור כולו בסך הכל באמת היא הייתה יצור לא גדול כמו צ'ימפנזין נקבה שעומדת זקוף מטר, מטר ועשרים, מטר ועשרה, משהו כזה ואתם יכולים לראות זאת ילדה בת שש שעומדת כקנה מידה אבל מה שאני רוצה להסב את תשומת ליבכם זה לעובדה שלוסי עם כל פרסומה האדיר בעצם לא הייתה, לא הייתה לה גולגולת הייתה את הלסת התחתונה ושברים קטנים של הלסת של קופסת המוח אבל גולגולת לא הייתה קיימת <מת> הגולגולת לא הייתה קיימת ואנחנו בשנות השמונים משום שהיה רעב כבד באתיופיה ומשום שהיה שם הרעב עושה את האנשים למאוד מאוד מסוכנים והייתה גם מלחמת אזרחים אכזרית ביותר וגם לא קיבלנו אישור לצאת לשטח בגלל, בגלל שזה היה באמת מסוכן מ-1980 עד 89 בעצם חקרנו את כל השרידים ו... וניסינו גם להבין יותר טוב את... את צורתה של הגולגולת ומה שאתם רואים פה אנחנו היינו כל כך להוטים לראות את הגולגולת בשלמותה שעשינו שחזור שהקולגים שלנו ביקרו אותנו בצורה קטלנית ואי אפשר לקרוא לזה שחזור משום שזה בעצם קומפוזיט כלומר כאן ארבע עשרה פרטים שונים או אפילו קצת יותר תרמו את חלקיהם השונים בשביל שאנחנו נוכל לייצר איזושהי תמונה כללית של הגולגולת של לוסי או של בני מינה עם כל זה תשימו לב שהאזור המאוד דיאגנוסטי חסר ואנחנו יכולים לראות כל החלק הזה הוא חסר וזה שהחלקים האלה הם חסרים זה גם מעורר במידה מסוימת ספקנות לגבי מיקומם של כל החלקים שכן נמצאו כמובן שלא הייתה ברירה אלא ללכת ולחפש את הגולגולת הזאת והגולגולת הזאת הביאו אותנו בסוף שנות השמונים חזרה למקום כל האזור, כל האזור הזה עם הקווים הלבנים שהם בעצם קרקעית האגם משכבר הימים אתם יכולים לראות אותנו כאן מסתובבים על פני המדרונות והם מחפשים ועל פני המדרונות תשימו לב כמעיין מתגבר יש לנו שפכים של עצמות של בעלי חיים שבעצם שקעו לקרקעית האגם בשלבים שונים ואתם יכולים לראות חלק מהמאובנים הם פשוט ספקטקולריים כולל הנעל שלי פה שהיא תוצרת פולין מצאתי אותה באדיס אבבה <laughs> ואני לא יכול שלא להזכיר את ידידינו אנשי האפר שעל שמם נקרא המין אפרנסיס הם בדואים שורשיים ביותר זה לא הבדואים שאנחנו מכירים מה, מהקניון של באר שבע הם אנשים שחיים במקום הם אלה שנותנים לנו את הרשות להיכנס לשטח, הם אלה שכולם מסתובבים עם רובים, הם אלה שמגינים עלינו גם מפני כל מיני חיות רעות, והדבר החשוב ביותר שהם גששים מופלאים, הם יכולים למצוא רבע שן של הומיניד שבתוך החצץ שם, למרבה הפלא אני כישראלי הם מוסלמים וכישראלי אני מאוד חששתי למרבה הפלא דווקא אני הפכתי להיות החבר, אולי עם כמה מילים שאני מקשקש בערבית, עשו אותי דווקא על החבר הכי טוב שלהם, עשו אותי למוכס... למוכתר. למרבה הפלא גם הם לא מצליחים לזהות שום דבר חוץ מאשר דבר שקשור לשיניים. כלומר את השיניים הם מזהים בצורה יפייפייה אבל דברים אחרים קשה להם. אני אראה לכם כאן תמונה אלה כולם לצערי כבר לא חיים היום והוא מצביע כאן אנחנו מבקשים בכל לשון של בקשה לא להרים את הדברים אלא כי חשוב לנו עוד הקשר הקשר לגיאולוגיה רגע הגילוי עצמו ותראו כמה שזה קשה מישהו רואה כאן משהו? ובכן זה השיניים חלק של הלסת ואישבורה וזה החלק השני ורק אחר כך אחרי שהגיאולוג בא ותוקע כאן דגלון הוא יושב גאה מאוד בתגלית הזאת זה קורה פעם אחת בשלושה ארבעה שבועות שאנחנו מוצאים שן סיפורה של הגולגולת, כל כך הייתה חסרה לנו, מתחיל עם הגילוי הקטן הזה, ואני תמיד לא יכול שלא להשוויץ בעובדה שאני מצאתי אותו, כי אם היינו משאירים את זה לאנשי האפר, מאחר ואין כאן שיניים, הם לא היו שמים לב לזה. הקטע, השבר הקטן הזה הוא בעצם חלק מהעורף, יש לנו כאן את התפר ויש לנו כאן עוד סימנים וכמובן ברגע שנתקלתי בדבר הזה זה האדרנלין מתחיל לצרוח וכאן אתם יכולים לראות זה המקום שבו שמעתי ש... את הדבר הזה כל מה שצריך זה לקחת בחשבון גרביטציה כלומר המאובן מתגלגל ואני עולה פה למעלה ובנקודה הזאת שאני מצביע עליה זה אני כן לפני שהפכתי בלונדיני <אח> אורו עיניים משום שבאמת הגולגולת שאנחנו עשרים שנה מחפשים אותה, למעשה מחפשים אותה מאז ימי דרווין, שכבה שמה הפוכה. שימו לב מה הדבר שמיד שמתי לב אליו, זה אותו חור גדול של, במרכז בסיס הגולגולת ללמדנו שבאמת מדובר בהומיניד שהולך זקוף. הנה אני מאוד שמח ופה חבר שלי מברקלי ואני כאן מסתכל כאן על שבר של הפנים משתאה והמום מגודל העצמות ומהמסיביות שלהם כאשר כזה דבר נופל לנו זה חמישים מעלות בצל ואתם רואים שאין צל גם כאשר כזה דבר נופל לידינו אנחנו מסננים למעשה את כל ההר אוספים אפילו שברים של הגולגולת שכל גודלם הוא מילימטר או שניים ופה אנחנו רואים את הגולגולת אחרי שהיא מורכבת במלוא הדרה אתם יכולים לראות שהאזור הדיאגנוסטי שהיה חסר בשחרור, בשחזור נמצא פה אתם יכולים לראות שהמצח הוא באמת כמעט אופקי ואתם יכולים לראות שהשיניים מצבם לא טוב אבל השיניים כולם על אותו מפלס הפורמן מגנום החור הגדול באמת פונה כלפי מטה. אני אראה לכם עוד דוגמה של דבר שמצאנו לא מכבר, זאת גולגולת של נקבה דווקא, הסלע הזה שאני עומד כאן לידו, הסלע הזה הוא סלע די מבטיח ובאמת מה שקרה אחד מאנשי העפר ידידינו הוותיקים מצא כאן שן מצא שן ואז בדרך כלל הוא מתחיל ביריות כי כולם יש להם יש להם נשק שם ואני מגיע לא תאמינו עם, עם כל גודלי אני מגיע כאיילה שלוחה לראות מה הוא מצא ובאמת מיד שמתי לב שלא רק את השן אלא יש כאן דגלונים האלה שאנחנו שמים פה זה לתעד את כל הדברים שנאספו התמונה הבאה הולכת הולכת לאכזב אתכם אתם רואים זה כל מה שאספנו אבל חודש וחצי של עבודה באדיס אבבה שחזור והדבקה של כל הדברים האלה נותן לנו כאן גולגולת של נקבה לא הגולגולת של לוסי אבל אם אי פעם דבר שבאמת לא סביר הגולגולת של לוסי תימצא היא תיראה כך ויש לנו אותה במבט מהצד ויש לנו את הזכר ואת הנקבה ואפילו ילד בן שנתיים, שימו לב, גם אותו מצאנו, קיבל את השם סלאם, אוקיי? גולגולת של הילד, אם לא היינו מוצאים אותה שמה בקרבת מקום, אי אפשר להבדיל בעיניו בין תינוק באותו גיל של צ'ימפנזי. הצ... הצייר והמדען ג'ון גרצ'י של national geographic כמובן תיאר את כל הסינאריו הזה, אנחנו רואים הבדלים גדולים בין הנקבה לבין הזכר, דברים שיש להם משמעות סוצ סוציאלית על ההתנהגות שלהם ועוד הרבה דברים אחרים כולל התינוק וכל הדברים האלה מסוכמים בתמונה בפנורמה היפהפייה הזאת וכאילו לא היה מספיק די בעדות האנטומית בדבר ההליכה הזקופה ב-1976, שבע ושמונה החוקרת הידועה מרי ליקי חזרה לאז, לאזור מסוים שעוד היה ידוע כבר משנות השלושים, הוא היה ידוע במשטחי אבן ענקיים שעליהם יש טביעות אצבעות, טביעות רגליים, עקבות של כל מיני בעלי חיים. הסלע הזה הוא בעצם סלע וולקני, טוף וולקני, שברגע שהוא נרטב כמו גבס הוא מיד הופך קודם הוא בוץ ולאחר מכן הוא הופך להיות סלע קשיח מאוד כשהגענו למקום כמובן נתקלנו בכל, ה בכל העקבות האלה על פני, על פני המשטחים הגדולים והדבר החשוב להבין כפי שכבר אמרתי שזה סלע שגילו שלושה פסיק שישה מיליון שנים כמובן כשהגענו לשם הנה יש לכם חיפושית זבל שמגלגלת את הכדור כדור זבל שלה וכשהגענו לשם אף אחד לא העלה על דל שפתיו את האפשרות שאולי נמצא גם עקבות של הומינידים כולם חשבו על זה בלב בשקט ויום אחד כאן מישהו נתקל בזעקות אימים קורא לכולם בגלל שנראה משהו שדומה מאוד לעקב של רגל אדם ובאמת שימו לב זו מרי ליקי זה צילום מהנשיונל ג'אוגרפי אתם יכולים לראות את הרגל הזאת ולאחר מכן אפשר להוציא את כל המילוי שלה אתם רואים כאן את העקב וזה מה שנשאר פה בהמשך התגלו כאן עקבות של שני פרטים אחד גדול אחד קטן שמאל ימין שמאל ימין שמאל ימין ככה בסופו של דבר אחרי שישים מטר כמו בסיפורי עלי בבא והשודדים הם נכנסים אל תוך ההר. לידו יש לנו כאן פרט צעיר שמאל ימין שמאל ימין וככה הלאה. אפשר לראות אפילו את רישומו של הקוואץ' תחת משקל גופם של ההומינידים. על, על סדרת העקבות הזאת נכתבו הרבה דוקטורטים ואנחנו מבינים הרבה מאוד מתהליך הצעידה והאבולוציה של הצעד אצלנו כמובן שימו לב זה עקבות של מישהו שצעד בחול ואתם יכולים לראות את הקשת האורכית וגם את הקשת הרוחבית אתם יכולים לראות גם כמובן שהבוהן היא צמודה לכל שאר הבנ... לכל שאר האצבעות והדבר שאני מבקש להסב את תשומת הלב זה שימו לב לרישום המאוד מאוד עמוק של הבוהן בזמן שאנחנו הולכים כי הבוהן, מעצם העובדה שהיא מסודרת על ציר התנועה שלנו, היא זו שנותנת לנו את הדחיפה ומפילה אותנו קדימה עם כל צעד. כף רגלה של הצ'ימפנזי הוא זה. כפי שכבר אמרתי, זה כף הרגל שלי ליד כף רגל של גורילה, היא לא שוכבת שמה, אל דאגה ואתם יכולים לראות את אחת הדוגמאות היפות מלייטולי, המקום נקרא לייטולי בטנזניה, אתם יכולים לראות כאן יפה מאוד כף רגל מודרנית שגילה שלושה פסיק שישה מיליון שנים קצת אולי אפילו יותר ושייכת מן הסתם שייכת לאפרנסיס כי מצאנו גם את שרידיו לא רחוק משם כמובן שזה מביא אותנו מיד לשאלה האם הציור שהראיתי לכם בתחילת ההרצאה האם הוא באמת צדק בעניין של הציור, בעניין של הרגל ובכן בעניין הרגל אנחנו כבר הזדקפנו הרבה הרבה לפני אותה נקודת אמצע שעליה אנחנו מדברים, אנחנו, זה, זה הזמן שלי לא? עוד כמה דקות הנה יש לנו את הצייר מטרניס שמצייר את כל את כל הסינאריו הזה אפילו הר געש אפשר לראות הוא כבוי היום אבל הוא נמצא בסביבה הדבר הפנטסטי זה מה שאורן כבר בעצם הזכיר לצערי הרב זה המשלחת שלידינו 150 קילומטרים דרומית לנו היא זו שמצאה את התגלית הפנטסטית הזאת אתם לא צריכים להיות, התגלית היא כל כך חשובה שחוברת שלמה של סייאנס הייתה מוקדשת לתגלית הזאת ואתם יכולים לראות גם בלי להיות אנטומיסטים אה, אה, מובהקים אתם יכולים לראות שכף הרגל כבר מראה בעצם את הבוהן שהיא הולכת. הגיל הזה הוא כמעט חמישה מיליון שנים ואנחנו מגיעים לייצור שאפילו האגן הוא עוד הרבה הרבה יותר פרימיטיבי מזה של לוסי הוא כבר מעיד על כך שהם הלכו זקוף או לפחות הם הרגישו נוח בלעמוד זקוף אבל עדיין בגלל ה... בגלל האצבע הזאת שסוטה הצידה זה אומר לנו שהם עדיין לא היו יעילים בתור הול... מהלכים על שתיים הם הלכו הליכה זקופה אבל מאוד מאוד לא יעילה טים וייט שמצא את ה... בגלל נטיית השכבות של אותו אגם נפלא, ככל שהולכים יותר ויותר דרומה, שכבות עתיקות יותר נחשפות על פני השטח, והם אלה שמצאו את הדבר הזה. טים <tím> וייט <וואיד> שהתקשר אליי אמר לי יואל, 2009 הולך, לי, הולך, לצאת, הולך לצאת, הולכת לצאת חוברת שלמה של סייאנס, מוקדשת אלפיים ותשע אלפיים ותשע שנת הולדתו המאתיים של דרווין ואני זוכר שאמרתי לו טים וייט דרווין לא, לא היה יכול לחשוב על מתנה יותר מוצלחת מזה איך אנחנו יודעים דרך אגב שהבהונות באמת פונים כלפי אמצע משום ששתי עצמות קטנטנות שנקראות, שנקראות נביא קוניפורם שנקראות קוניפורם הם הסוד לגלות לנו היכן בעצם מה הכיוון של האגודל או של הבוהן הגדולה ברגל וכשהוא אמר לי שנמצאו נמצאו שני, שתי העצמות האלה בימין ובשמאל ידעתי הוא לא צריך להמשיך, ידעתי שהוא בעצם מנסה להגיד לי שכף הרגל שונה מזאת של לוסי הרבה יותר דומה לזו של הצ'ימפנסים אז הנה יש לנו את הדבר הזה זאת העצם הקטנטונת הזאת וזה בעצם השחזור כולו אדם אדם או חצי קוף שעמד זקוף בקושי בקושי הילך על שתיים לפי האגן אנחנו יכולים לראות שהוא זה לא האגן של הצ'ימפנזי שמוכר לנו היטב, האנטומיה שלו ופה אני רוצה לחזור לנקודה המאוד מעניינת זה שהולך ומתברר לנו שלמעשה עץ ההתפתחות שאותו הראיתי לכם בתחילה כעץ התפתחות סימטרית זוכרים לשון הפרדיקציה ככל שאנחנו נרד יותר ויותר עמוק בשכבות אנחנו בעצם נראה ששתי הצורות מוותרות בהדדיות ובהדרגה על חזותם המודרני. אין לנו היום ספק שהעץ העץ הזה ועץ עולם החי כולו הוא עץ שיותר מזכיר את המנורה מאשר את ההתפצלות הסימטרית זה מאוד מעניין ובעצם האב המשותף לנו ולצ'ימפנזי דומה מאוד לצ'ימפנזי מהיכן ניסקנו את הדבר הזה עוד לפני שמצאנו את ארדי, ארדי פיטקוס שהופיע על, על השער <coughs> של סיינס <science> אנחנו ניסקנו את זה מזה שאם נאמר חשבו לרגע אם האנטומיה של הצ'ימפנזי הייתה תוצר של השנים האחרונות אם זה היה המצב איך, איך אנחנו יכולים להסביר שכל כך הרבה מהאנטומיה הזאת נמצאת מעבר לפינה באזור הזה אלא אם כן האב המשותף לנו ולצ'ימפנזי זהים לגמרי זהה, זהה לגמרי לצ'ימפנזי של היום זאת דרך ה... זה מפה הרציונל שהזכרתי אותו קודם ש... שלהשוות את האדם לא לצ'ימפנזי אני לא מותח קו בהתאם לעצתו של דרווין, אני לא מותח את הקו, אלא אני יודע שהצ'ימפנזי הזה נמצא גם בתור אב קדום משותף, לכן כל כך חשוב שמחצית הדרך הזאת היא בין האדם לבין הצ'ימפנזי, לא של היום, אלא הצ'ימפנזי שהיה אב הקדום לשניהם. תודה רבה.